שלום כולם, פלאו אתגר 5, היום הרביעי בשבוע. אז הבטחתי שאני אעדכן כל יום לגבי ירידת הקילוגרמים. אני מזכיר שמדובר באתגר 5, זה 5 קילוגרם בשבוע, לנסות ולהוריד אותם ביחד איתכם, ביחד עם הסרטונים. אז אתמול הייתה תקלה קלה בסרטון והוא עלה רק לפנות בוקר. שלחתי אותו היום, ראיתי כבר שצפיתם, עשיתם לייקים ושיתופים וזה מצוין. לא רציתי לשבור שגרה, אז כן אני מצלם את הסרטון הזה. אני מעדכן אתכם שנכון השקילה של היום בשעה 7 בבוקר המשקל לא ירד יותר מדי, ירד ב-100 גרם. אנחנו מדברים על 92.3, אבל זה בסדר גמור, אני לא מתרגש מזה. יש לנו עוד כמה ימים להגיע ל5 קילו נוספים, בסך הכל 5 קילו, אז זה בסדר גמור, ניתן קצת אימון, יהיה בסדר. זהו, מחר יהיה סרטון מסוכם, אנחנו נרוץ ונגיד בדיוק לגבי הנושא של השיטה, איך אנחנו מקדמים את כל הערכים, גם של התזונה, גם של האימון ספורט, איך מכניסים את השילוב של אימון ספורט, ואיך קונים את המוצרים, אם זה הבשר, אם זה הירקות, אם זה כל הדברים, איפה קונים, מה קונים, איך עושים את הדברים. עד אז, חברים יקרים, המון תודה שאתם כאן מלווים אותי בערוץ. תלחצו לייק, תעשו את הפעמון מצד שמאל למטה, תירשמו כשותפים לאתר. ואני מאוד שמח, שיהיה לנו אחלה יום. פלאו, אתגר 5, להתראות מחר.